סלקום, יש לכם שיר באוויר. לביצוע השיר הקישו אחת. סלקום חבילות ומבצעים, שיר באוויר, הקישו אחת. בגין ניתוק השיחה חויבתם ב-45 שקלים. להעברה נציג שירות לחצו 3. לא, אבל לא אישרתי, למה חייבתי ב-45 שקלים? להעברה נציג... לא? הקישו 3. סלקום חבילות ומבצעים. זהו שיר באוויר. להעברה נציג שירות הקישו 3. תכף אני אחזור אלייך. תכף אני אחזור אלייך. הקישו 3. אני מחייגת לנציג. הקישו 3. של סלקום. סלקום, שלום, מדבר עומרי? הלו? תני לי להקשיב. הלו? שלום. שלום. כן. אני קיבלתי טלפון. אוקיי. ואני עניתי. כן. ושמעתי שקיבלתם מתנה מסלקום שיר, ולא אישרתי את זה, ופתאום הם מצלצלים. אני עוד פעם עונה, אומרים לי, את מחויבת ב-45 שקלים, למה? זה המבצע החדש, זה הסכמה של שני הצדדים, גברתי. אני לא יודע, אולי לחץ על המכה שזה יתקבל, זה מבצע חדש של סלקום עכשיו, רצו להזמין לך שיר. לא, אני ניתקתי, לא לחצתי אישור. גברתי, אני לא יודע, אני הגעת לנציג שירות. אני צריך כל נציג. אבל אמרו לי, אם את רוצה נציג שירות, תלחצי 3, אז לחצתי. ברגע שאמרו לך כיס 2, כנראה מישהו אולי... לא, הטלפון בעצם לי תוך שניות, אף אחד לא לחץ לא 2 ולא 1 ולא 10. גברתי, אם אני אוכל ב-45 שקלים, אני מנתקת את הקו מאצלכם. אני אישה בת 60, אני לא צריכה שירים. גברתי יקרה, אולי זה אחת החברות שלך? מי מתעסק בנושא לידי ברגע זה הכל תוך שנייה? גברתי, איזה חברות שלי? זה שיר באוויר, זה הסכמה שני הצדדים, אני לא אשמה, החברה לא אשמה בזה. ברגע שהגעת לנציג, זה פשוט חויבת ב-45. לא, בטלפון השני הוא אומר לי עוד פעם, איך שעניתי בטלפון השני, הוא אומר לי חויבת ב-45 שקלים, את לא, אני לא מצחם בעינייך, יש נציג של חצי 3, זה מה שהיה. גברתי, ההקלטה לא מדברת על נציג כלשהו. היא מדברת להעביר נציג לנושא אחר. מה, אתם רוצים לשחוט אותי? תנתק לי את הטלפון ברגע הזה. אני לא רוצה לעבוד איתכם יותר. גברתי יקרה, המטרה שלנו זה לא שנתקי את הפלאפון. את יודעת, זה כולה מתנה שרצו להעביר לך. אני לא רוצה מתנות ולא רוצה לשלם 45 שקלים. אני לא יודע אם אפשר לבטל את זה, אני אדבר עם הבוס שלי. אבל בכל מקרה, את יודעת, רצו להפתיע אותך. אני חושבת פה איזה עווז, יש פה מישהו מתעווז מעבר לטלפון. זה שום מתיחה. איך? גברתי יקרה, אין פה שום עווז. את הגעת לנציג שירות, אומרים לדבר איתך. חברת סלקום, אני לא יודע על מה את מדברת. טוב, אני מחר בבוקר נכנס לסלקום ואני מנתקת את הקו מאצלכם, אני לא רוצה שיחות. את רוצה מספר רישיון? לא רוצה כלום, אני אומרת שהייתה לי הטרדה ואני מנתקת את הקו, ביי. כל טוב.